שלום חברים! אוי, ילדה, מה קורה? בואי, כנסי, כפרה. בואי, הכל טוב. יש לנו פה... את רוצה? מה את רוצה? אוכלי ביצה, רגע, פתחי את הפה, יופי. איך, מה יש לך בזכות? אתה תאכל אותו. לא קישתה. נורא. חצוף. משתמש בשואב. עכשיו, יש לנו ציפורה. אוף, היא מפה. היא באה. פעם. רגע, נזרוק אותה לעין. פעם. מסכנה. אוקיי, מה היא רצה? רוצה פה לב. דבר ראשון, נטפל בשיניים. דבר ראשון צריך לצחצח. מבריק. מצוין. הופה, רגע, פה לא מבריק. שנייה. איפה המברשת? יפי. אוי, נוקח את זה. מצוין. עכשיו, זה שכבה. זה כבר צריך את זה. שיתפוס. שן. בקיצור, אני צריך ליצור שן רגילה. מאוד. היא רוצה לב. חמוד, איפה? בצד ימין. פיפ. לא. צ'יק. מצוין. ופה חתול. כן, כזה חתול, משהו כזה. כזה נראה לי. כן, אני רוצה כזה זהב. צ'יק. למה הוא נכנס לבפנים? איפה חתול? אוי, סליחה, אני רוצה. כן, אני יודע שאני צריך להשלים. פיפ. יופי, מצוין. עכשיו, די, עופים פה ציפור. אוי. קאט. אוי. צ'ק. בום. טוב, את בואי. כנסי לשם. יופי. מצוין. עכשיו. תוציא את השן. תוציא ציפור. לא. מצוין. עכשיו שאיבה. דבר ראשון לנקות את הפה ושאיבה. אוקיי, עכשיו מה נשאר לי? שן חוצפנת. צריך, בוא. אוי, חזק. תודה לשם. עכשיו, מה היא רוצה? שתי שיני חד קרן או משהו זה לא יהיה. בצבע אדום כזה. צבע כזה, שתי שיני חד קרן. שנראים כזה, כן. נראה לי כזה. נראה כמו תות. כן, היא רוצה שתי תותים. שתי שיני תות. אני אעשה את זה. מצוין, הכל הולך לפי התוכנית. עכשיו היא רוצה יוניקורן. זה נעשה כבר עם רובי הקסם שלנו. איפה? יוניקורן ורוד. הופה. זה צבע, אבל זה לא אותו שן. טוב, צבע, אני צריך ורדרד מסטיק כזה בערך, ושן עצמו כזה בערך. שתתות. כזה אני צריך, כזה. אחד פה. אחד
לא, זה צ'ין, שם. פה. מצוין. השאלה הזאת מלוכלכת. צריך פילקס. אוקיי. מי זה? אוי. לא שם כזאת, סליחה טעות שלי. משהו בתוך השל, משהו מעניין. לא, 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 ופיקס. נשאר פה של. שיק. פעם. פיקס נראה לי רגע. כן, חברים, זה בול כמו בתמונה. רגע. כן, זה נראה כמעט בול כמו... אוי, השיניים... אוי, רגע. נראה לי רצתה כזה. כזה. נעשה רגע כזה בצבע תות. כן, תות. זה נראה לי יותר הגיוני. תודה. וואה! מצוין. דון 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 דון. איך אהבת, יופי, לייק. ואיך זה? תודה, אחות שלי, היידה. יס חברים, אם אהבתם ואתם רוצים עוד תוכן כזה, תירשמו לערוץ פה למטה. כן, פה למטה, ושימו לייק לסרטון. ואוף מפה. סיפור מעצבן. אוף! ועד הסרטון הבא, יאללה ביי.